היוש, טוב, אני קרן בניסטי, וכמו שאתם יודעות, אני מעצבת שיער. היום קיבלתי טלפון מלקוחה, טלפון בהול, הבטחתי סרטון בשבילו. מה היא עושה? היא בעולם הדיגיטלי, היא מעבירה המון הרצאות וסדנאות, ואיך בעצם היא יכולה להיראות טוב עם השיער כשהיא בעצם מכורה למספרה, איך בעצם היא יכולה להיראות עם השיער לבינתיים מצוין יותר וטוב יותר. אז הבטחתי לה שאני מראה לה איך בכמה שניות אחרי שהיא עושה את הפן החלק שלה, היא יכולה לעשות את הבייביליס. אז בשביל זה אנחנו צריכים בייביליס, כמה שיותר מתאים לסוג השיער, ככל שהוא יותר צר, בעצם השיער יותר, הטלטל יצא יותר קטן, ככל שהוא יותר עבה, הטלטל יצא יותר פתוח. המשחק הוא נורא פשוט, יש פה קליפס, תפסתי. גלגלתי, הכי חשוב זה הקצוות, ברגע שהקצוות יושבות בפנים, שום דבר לא יפריע לנו. ראיתם, עכשיו גלגלתי לכיוון הפנים. מה יצא? יצא טלטל שהוא לכיוון הפנים. אני פחות אוהבת את הטלטול הזה. מה שאני אוהבת לעשות זה החוצה, כמו פרפוסט. מה שכיף בזה, זה שזה תמיד נראה טוב וטבעי. עשיתי גלגול, משכתי על הקצוות, משכתי, גלגלתי וחיכיתי. אני מחכה דקה, מחכה שניים, מחכה שלוש, מחכה כמו שצריך, פשוט משחררת אותו. הרעיון בטלטול הזה, זה שזה ייראה רך, שזה ייראה טבעי, והכי חשוב, שזה ייראה מתאים לאותו סרטון שבעצם היא רוצה לעשות. אז אם אני רוצה את הפוני החוצה, אני מגלגלת אותו החוצה. תמיד אפשר לעזור לו קצת עם היד. עכשיו, אם אני רוצה את הקצוות האלה לעשות איתה משהו, אז אני לוקחת את הקליפס, מגלגלת, מושכת עד הקצוות, ופשוט נותנת לזה גלגול. אתם רואים כרגע, גלגלתי רק את הקצוות. ברגע שאני מגלגלת רק את הקצוות, הטלטלים ייצאו רק מלמטה. לפעמים אני רוצה, קודם כל אני יכולה לפתוח את זה. לפעמים אני רוצה שהטלטל יהיה יותר גבוה, יותר מלמעלה. לי שיער מדורג, אז יותר קשה לתפוס את הטלטלים גם למעלה וגם למטה. אז אני פשוט עושה את זה בשני חלקים. לא משנה הסדר, מה שכיף בזה, זה שאפשר לעשות עם זה איך שאת רוצה. תת גלגול. אופס, יצא לי טלטל, ברגע ששחררתי אותו טיפה, הוא כבר נראה אחר ושונה, והשיער נראה יותר מסודר. כך היא בעצם תוכל לעשות את אותה מצגת, שירות אינטרנטי שהיא נותנת, ולהיראות טוב. כי מה לעשות כשהמספרה סגורה, אנחנו עדיין צריכות להיראות טוב. אז אני אמשיך ויעשה פה עוד קצת כדי שתבינו את העניין. ואם יש לכם עוד שאלות, עוד בקשות, עוד דברים שאתם לא מצליחים בבית, זה הזמן להפעיל אותי ולתת לי. תאמינו לי, אני אשמח יותר ממכם לעשות את זה. היום עשיתי מרתון של דוגמיות, מלא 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 בנות שרצו דוגמיות, שלחתי להם בדואר. המפעל שאני עובדת איתו, שמייצר לי בעצם את המוצרים, נתן לי דוגמיות, אבל בלי מדבקות, כי אין מי שידביק בזמן הקורונה. אז ישבתי להדביק עבורכם וכתבתי לכל אחת מכתב, מה כל מוצר עושה, ואיך הוא עושה את זה כמו שצריך. אז אם יש לכם משהו שאתם רוצות לדעת, זה הזמן לשאול אותי. אני כאן בדיוק בשביל זה. יותר מאוחר, אני אעשה לכם גם סרטון שקצת יכניס את עולם הסטיילינג, איך הסטיילינג נכנס לעולמנו, איך אנחנו עושות את זה רך יותר, יפה יותר, ומעורבב עם בגדים ועם שיער, וכל מה שצריך. אז מי שיש לה פוני, מי שרוצה להנדס את הפוני טוב יותר, זה הגלגול של הפוני, כל הטלטולים האלה. בבקשה פוני, נותנת לו כזה, שחררת את כל השיער, נותנת לו טיפ טיפ הווליום, והופס, הוא רך ומגניב. והכי חשוב, אם אני רוצה לקבע אותו, אני תמיד יכולה לשים ספרי, לא משנה איזה מה שיש לכם. ואם בא לכם לרכך קצת את העניינים, אתם יכולים לשים סרום, אני פחות אוהבת לשים בשיער כמו שלי סרום אחרי הבייביליס, כי השיער מאוד דק, וברגע שהוא דק, אני בעצם מפילה אותו. הנה טלטול, אוי, ברח. גם בגדולים הוא בורח. עד הקצוות, נתתי גלגול, חיכיתי. מחכה כמה שניות, לא נותנת לו להתאגן, ואופס, משחררת אותו. זה יפה שגם חיביתי. רגע. ניתן לו חימום בחזרה, למה הוא התקבע לנו? חכה כמה שניות כדי שהוא יישב במקום, וכמו שאתם רואים, כל הכיף זה שזה לא מסודר, שזה נראה רך, טבעי ומגניב. הופ! אז חברות, אם יש לכם עוד שאלות, זה הזמן לשאול אותי, ואני כאן בשבילכם.
ביי.